שמי יעל אסקוחידו, אני בת 50 ואני חוקרת עבדות ויהדות בתקופה העתיקה. עבד בתקופה העתיקה הוא חפץ, כמו שולחן, כמו כיסא. ברגע שבן אדם הופך להיות עבד, מוחקים את השם שההורים שלו נתנו לו ונותנים לו שם חדש. עבד באותם ימים הוא רכוש של בן אדם אחר. איך יהודי יכול בכלל למכור את עצמו לעבדות? הרסו לו את הבית, אין לו מה לאכול, אז הוא מוכר את עצמו לעבדות, או שהוא אפילו מוכר את הילדים שלו לעבדות. זה סוג של הישרדות באותם ימים. מצאנו כאן במנהרות הכותל אבן ששוקלת 570 טון. אז מי באותם ימים העביר את האבנים האלה? מי חצב במחצבות? מי בידיים שלו הקים את המקדש של הורדוס? כשאני כאן מדריכה במנהרות הכותל, אני מרגישה בכל רגע את תקוותיהם של העבדים. אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית העבדים. וזו הדברה הראשונה. זו הדברה הראשונה שעם ישראל קיבל במעמד הר סיני לאחר 400 שנות עבדות. ומה היה כדאי לעשות עם אותם האנשים אחרי שהפכו להיות בני חורים? אולי היה כדאי ללמד אותם להיות חקלאים טובים, או היה כדאי ללמד אותם לנהל קשרים טובים עם השכנים בארץ החדשה. אז אני מאוד התפלאתי, כי למעשה החוק הראשון שאותם אנשים קיבלו לאחר שהפכו להיות בני חורים, הוא איך להתנהג עם העבדים שלהם. בשגרת חיים שלי אני קוראת פפירוסים וספרות עתיקה מאוד, שהיא כתובה בשפה היוונית. כי מה לעשות, באותם ימים כתבו וקראו בשפה היוונית. ושמה אני מחפשת רמז, אות או סיפור שמצביע על כך שיהודים היו עבדים. ובואו נעשה את זה מאוד פשוט. בעת העתיקה יהודים היו עבדים של כל מעצמה שהתקרבה לארץ הזאת. ובמיוחד הם היו עבדים של האימפריה הרומית. והנה ההיסטוריון היהודי, יוסף בן מתתיהו, שהיה חי בארץ הזאת במאה הראשונה, הוא כותב לנו שלאחר נפילתה של העיר ירושלים, 97,000 יהודים עזבו את אזור ארץ ישראל והפכו להיות עבדים באימפריה הרומית. 97,000 עבדים זה מספר עצום של עבדים. זה גבר ועוד אישה שהפכה להיות שפחה, ועוד ילד קטן, 97,000 עבדים. ומה זה בכלל להיות עבד בתקופה העתיקה? להיות עבד באותם ימים זה להיות רכוש של בן אדם זר. זה להיות חפץ, זה בדיוק כמו שולחן או כיסא. לעבד אסור להרגיש, לעבד אסור לחשוב, ולעבד אסור לקחת החלטות. מי עושה את הדברים האלה בשבילו? האדון שלו. העבד נכנע לרצונות של האדון. ולפי זה, איך בדיוק יהודים שמרו על הזהות שלהם, על השפה שלהם, על השם שלהם, על הלאום שלהם, ובמיוחד על הדת היהודית. הרי אתם בטח יודעים שדת יהודית זו דת מאוד תובענית. אסור לאכול ככה וצריך לשמור שבת ועוד ועוד ועוד. אז איך הם עשו את זה? איך הם שמרו על זהות יהודית כשהם היו תחת שלטון זר, עבדים? תשובות לשאלות האלה ניתן לראות, דווקא לקבל את התשובות האלה דרך תעודות שחרור של עבדים שנתגלו באזור יוון, במקדשים של אלילים, כי גם ליוון הגיעו שם עבדים יהודיים. ובואו נסתכל על תעודה ראשונה.
בתעודה הזאת, מהמאה השלישית לפני הספירה, אנחנו פוגשים את מוסקוס. ומוסקוס הוא לא יהיה תלוי באיש, ככה כתוב בתעודה. זה אומר שהוא היה עבד, והוא הפך להיות איש חופשי. עכשיו, מה אנחנו יודעים על אותו מוסקוס? אנחנו יודעים שהוא בן מוסקיון היהודי. מוסקוס הוא קשור למסורת היהודית, לפחות דרך אבא שלו. מוסקוס זה שם יווני, ומוסקוס ביוונית זה אומר עגל, זה מה שזה אומר. אתם בטח תסכימו איתי שאין אמא יהודייה שהייתה קוראת לבן שלו מוסקוס. ברגע שאיש הופך להיות עבד בעת העתיקה, הדבר הראשון שעושים, מוחקים את השם שההורים נתנו לו ומביאים לו שם חדש. מי קבע את השם הזה? האדון שלו. והנה השם שאותו איש יהודי קיבל, מוסקוס. עכשיו, באותה הזדמנות מזכירים לעבד את המעמד שלו. מוסקוס זה עגל. אז כמו שהעגל עוזר בחקלאות, אז אתה עבד, תעזור פעם בחקלאות, פעם בבית. זה התפקיד שלך. עכשיו בוא נסתכל על התעודה הזאת ונלמד איך אפשר לדעת על הזהות היהודית, כמה שאותו מוסקוס שמר על הזהות היהודית שלו. בואו תסתכלו מה כתוב פה. מוסקוס ראה בחלום את האל אומפיראוס, שהוא אל יווני, והאלה איגאה, ואלה האלים שציוו לו לכתוב את התעודה הזאת. מוסקוס הוא לא ראה בחלום את אל ישראל. הוא אפילו לא זוכר את אותה מסורת יהודית, שהיא להאמין באל אחד. מוסקוס מאמין עכשיו באלילים יווניים. מוסקוס לא זוכר שהוא שייך לאותו עם, שגילה את המונותאיזם. מוסקוס מאמין באלילים יווניים. הוא ניתק כל קשר עם המסורת היהודית. אז יכול להיות שמוסקוס זה מקרה מאוד קיצוני, וזה באמת מקרה קיצוני. אז בואו נסתכל עכשיו על תעודה אחרת, ובואו נסתכל על תעודת שחרור של שפחה בשם אנטיגונה. אנטיגונה זה גם לא שם יהודי, אז זה בדיוק אותו דבר. ברגע שאותה אישה הפכה להיות שפחה, האדון שקנה אותה בשוק של העבדים, הוא שינה את השם שלה. קוראים לה אנטיגונה. ואנחנו יודעים שהיא ממוצא יהודי. ומה אנחנו גם יודעים? שהיא משתחררת, אבל היא לא משתחררת לבד. היא משתחררת עם שתי בנותיה, תיאודורה ודורותיה. אלה השמות של הבנות שלה. תיאודורה ודורותיה. בשמות האלה מופיע המילה היוונית תאוס. תאוס ביוונית זה אל אחד. השמות האלה, תיאודורה ודורותיה, ביוונית זה אומר מתנת האל, אל היחיד. עכשיו לא כתוב פה מתנת זאוס או מתנת אפולו, כתוב מתנת האל. וברור שפה מדובר באל ישראל, באל היחיד. זאת אומרת שהשפחה אנטיגונה הצליחה דרך בחירת השמות של הבנות שלה להעביר את האמונה שלה באל אחד. אז בואו נחשוב רגע עכשיו. איך אנטיגונה הצליחה לשמור על זהות יהודית, לפחות מינימלית, אמונה באל אחד, כאשר מוסקוס כבר לא זוכר כלום? אז יכול להיות שאותו עבד הוא כל כך הרבה שנים עבד, שהוא שכח לגמרי את השורשים היהודיים שלו. או יכול להיות שאנטיגונה מצאה את עצמה בתור בית שהאדון שלה נתן לה קצת לשמור על חוקים יהודיים. או יכול להיות גם שאנטיגונה מצאה את עצמה ביוון, אבל באזור שיש הרבה עבדים יהודים. ואני חושבת שזה מה שקרה. כי האם אתם זוכרים את אותם 97,000 יהודים, זוכרים אותם? שעזבו את אזור ארץ ישראל והפכו להיות עבדים ברומא? אז כשהם השתחררו, לא רק שהם הצליחו לשמור על זהותם היהודית, הם גם הקימו את אחת מהקהילות
הוותיקות ביותר בתפוצות. הם הקימו את הקהילה היהודית ברומא. אז עכשיו, כשאתם תסתובבו ברומא, וכדאי לכם להסתובב ברומא, ותראו את המבנה המפואר הזה, שזה בית הכנסת הגדול ברומא, אתם תדעו שהקהילה היהודית ברומא נוסדה על ידי יהודים ששוחררו מעבדות. תודה רבה.